כבישים רבים ביהודה ושומרון מוגדרים כבישים אדומים, כבישים שבהם מספר תאונות הדרכים רב. הסיבות הן לא רק התשתיות הלקויות, אלא גם נהיגה פרועה. כתבנו לירן לוי הצטרף אל מבצע אכיפה שערכה המשטרה במחוז שי. הנה. הכבישים ברחבי יהודה ושומרון ממש כמו מערב פרוע. כך נראה המרדף אחר ורייני תנועה. אבל בהמשך עוד נחזור אליהם. לפני כחודשיים בכביש 557, לא הרחק משווה שומרון, תאונה קטלנית. נהג פלסטיני סטה מהדרך והתנגש בעוצמה במסעית שבה נסעו בני משפחת ליפניק. אורי ורועי בני ה-8 ו-13 נהרגו, ההם נפצעה קשה. הנהג נהרג. התחלנו במבצע תנועה רחב היקף שבו אנחנו משלבים גם את הסיירת הארצית, גם את כוחות הצבא, המשטרה הצבאית, והוצאנו כמויות גדולות של ניידות לשטח, בעיקר לחוף בצירים, כדי לחזק את תחושת הביטחון של הנהגים. נכון שהכבישים מפותלים וצרים, וגם תאורה בלילה אין, אבל עדיין נהיגה פרועה של פלסטינים ורכבים לא בטיחותיים שעולים על הכביש, הם הגורם העיקרי לתאונות הדרכים. כל הגלגל הגה משוחרר. בסיבוב מפריע. יש מרקם מאוד מאוד עדין של גם תושבים פלסטינאים, גם תושבי חבל יהודה ושומרון, שבו התנועה היא די מסיבית, ואנחנו באכיפה מאוד מאוד מוגברת. בניסיון לתת מענה ולהגביר את תחושת הביטחון של הנהגים, החלו השבוע במחוז שי של המשטרה, במבצע תנועה רחב וכיף, בשיתוף משרד התחבורה, צהל, משטרה צבאית ובליווי מסוק. המיקוד הוא אך ורק בעבירות שמסכנות חיים ועבירות בריונות. באמצעות אכיפה של אותן עבירות, להוריד את תאונות דרכים ולהוריד את החומרה של תאונות הדרכים. רק תעמוד בצד, צד ימין. תתקדם עוד קצת, תעמוד בצד. תראה לי בבקשה רישיון נהיגה, רישיון רכב. עברת בפס לבן עכשיו? יש. לא עברת בפס לבן? יש שם מידה. אבל יש פס לבן, מה זה קשור שאפשר לראות? מתירוץ של נהג אחד לתירוץ של נהג מסעית אחר. כל נהג שעולה במסעית מחליף את הכוגרף, נכון? אתה יודע את זה, נכון? אל תספר לי עכשיו סיפור. אז אם עכשיו אחת וחי היה לנו תאונה קטלנית, היה לנו קשה מאוד לפענח לאות הדיסקה, כי אם יכול להיות רישום על רישום. כאילו בעצם לצורך העניין הוא עכשיו יכול לנהוג פה 24 שעות, ואנחנו לא יכולים לראות את זה כי זה חוזר על עצמו. זה בדיוק, זה תנועה מעגלית. מעל שבוע אתה נוצא עם אותה דיסקית? אני לא יודע, אחי, אין אותו. במהלך הנסיעה נתקלנו בשני צעירים ערבים רכובים על אופנוע וללא קסדה. כשקצין המשטרה ניסה לעצור אותם, זה הפך לאקשן של ממש. יש לך רישיון? מי יכול לסייע בדיקה של אופנוע? מה, למה אתם נוסעים ככה בלי קסדות ובלי רישיון? כאן, התבלבלנו בדרך. מה זה אני התבלבלתם בדרך? אני עכשיו הולך לקחת לך את הקטנוע ל-30 יום, להשבית אותו במגרש. האכיפה היא מהלך חשוב ומבורך, אבל לא מספיק לבדו. ההסברה והחינוך בחברה הערבית לנהיגה בטוחה היא זו שתוריד את כמות התאונות ותציל חיים. לירן, פשוט המערב הפרוע בכבישי יהודה ושומרון. כן, בהחלט. אנחנו ראינו את המבצע הזה, ואנחנו גם שומעים על תחושות הביטחון הקשות של תושבי יהודה ושומרון, ובמחוז שי של המשטרה, צריך לומר, לא בפעם הראשונה יוצאים למבצע אכיפה נרחב שכזה, והנה השבוע המבצע הזה יתקיים, וצריך עוד דבר אחד להוסיף, יש הרבה מאוד אכיפה סמויה באותם כבישים, שהתושבים לא תמיד חשופים אליהם, וכאמור, כל זה נעשה בשביל להגביר את אותה תחושת ביטחון, כי אנחנו מכירים את התשתיות בכבישים אלה, תשתיות מאוד ראועות. זה בנושא הזה, והמבצע הזה לא מגיע סתם, יש הרי עלייה בתאונות הדרכים ובקטל בדרכים בכבישי יהודה ושומרון. בואי נראה סיכום של חודש פברואר 2018, ממש עכשיו, היה באזור שומרון 3 תאונות קטלניות, 2 תאונות קשות, 28 תאונות קלות, ובסך הכל 33 תאונות קלות, 33 תאונות עם נפגעים, בכל התאונות האלה היו נפגעים, אז אפשר באמת לראות מאיפה כן. המבצע הזה מגיע, וכאמור, מבצעים כאלה והאכיפה כזאת של מחוז שי, שבאמת עושה שם עבודה מאוד חשובה, יהיו וראינו את השוטר הזה שרץ בכביש, אפשר רק לחנות אותם לוחמי הכביש. כן, שפטל, אתה תמיד נוסע בכבישי יהודה ושומרון, מגיע לשם הרבה, אתה נתקל בתופעות האלה? כל הזמן, פשוט זה באמת סכנת נפשות, הערבים נוהגים בפראות שקשה לתאר אותה.
פשוט אין גבול. את לא מאמינה לפעמים איזה עקיפות הם עושים, איך ממול, ממש ממול רכב הם עושים עקיפה, פשוט נורא והיום. עכשיו, דרך אגב, גם בתוך גבולות ישראל, הרשמיים, יש לנו פי שתיים יותר תאונות שערבים כן, עושים, מה שיהודים. כן, ורק, יש בעיה בנגע. ויש איזה רק פתרון אחד. אכיפה, אני לא אומר שלא עושים כלום, עושים, כן. אבל צריך להגדיל את האכיפה לפחות ב-100%. בהחלט.